שלום לכולם. אני גם אני מתרגש, כי בעצם תוך כדי שאני מדבר, אז אני וכולנו מתורגמים לשפות שונות, ואני מבקש לומר שלום לקבוצה שהגיעה מצרפת ומבלגיה, בלגיה ומאורוגוואי ופנמה וברזיל וגואטמלה יש עוד מדינה? מקסיקו, מהיקו. שלום לפורטונה ולכל הצוות ממקסיקו, ואחרונים חביבים, נכון? מי? אני לא שומע? קולומביה. קולומביה, וולקאם. ואחרונים חביבים, הגעתם לישראל וקבוצת המחנכים מישראל. יש לי את הזכות, יחד עם חבריי העיקרים, הנהלת אגף החינוך שיושבת בשורות הראשונות, ואתם מכירים אותם ועוד תכירו אותם לאורך כל השבוע, לפתוח יחד איתם, איתכם, כולנו ביחד, את כנס המחנכים הבינלאומי של הקרן הקיימת לישראל. אני מבקש בדקות הקרובות לדבר איתכם על הרעיון המרכזי. על החזון החינוכי של הקרן הקיימת לישראל. מה עבר להם בראש? מה עובר לנו בראש? ואני מבקש להציל ולהעניק את מה יעבור או עובר לכם בראש. ואני רוצה ברשותכם, אגב, התרגום בסדר? שומעים אותי כולם? אוקיי, אין בעיות, נכון של תרגום? יופי, מצוין. בישראל אנחנו מדברים בעברית, בהמשך, אם יהיה, אולי נעשה, בהמשך נעבור לשפות אחרות, אבל נראה לי שנתחיל בעברית. אני רוצה ברשותכם לדבר על המכנה המשותף. מה זה המכנה המשותף? ישראל. אבל בתוך ישראל, איך אפשר, בלי לקחת איזו דוגמה קטנה, למה אנחנו מתכוונים מפרשת השבוע, פרשת פנחס. פנחס בן אלעזר, בן אהרון הכהן, בתוך אותה פרשה, כשבני ישראל עדיין במדבר, משה רבינו מקבל הודעה בוואטסאפ. הוא מקבל הודעה ואומר לו אלוהים, אתה לא תיכנס לארץ המובטחת, לארץ המובטחת. ואחרי שהוא עובר את המשבר הגדול הזה, שהוביל את בני ישראל עד כה והוא לא ייכנס לארץ המובטחת, הוא מתבקש להיות גדול, סליחה, ענק. אומרים לו, אתה עכשיו הולך להציל סמכויות ליהושע בן נון. ויהושע בן נון, שהוא נער, הולך להיות בעצם המוביל, זה שיכניס וזה שימשיך. לימים משה קיבל תורה מסיני, הוא מסרה ליהושע, יהושע לזקנים, שרשרת הדורות. ואם תרצו מפרשת השבוע הזאת, גם אנחנו מצפים מכם שאתם תיקחו את מה שאתם לומדים פה, חווים פה, נהנים פה, מרגישים פה, כל אחד למקום שלו. אם זה בארצות השונות, אם זה בתנועות הנוער, אם זה בחינוך הפורמלי, אם זה בחינוך הלא פורמלי, ביסודי, בתיכון, בקהילה, בארץ ובתפוצות. ואתם בעצם הופכים להיות שגרירים, שגרירי קק"ל, שחוויתם חוויה, וזאת המטרה, שבאמת תחוו חוויה משמעותית. אבל שתיקחו אותה ותאצילו אותה ותמשיכו אותה הלאה, כי אנחנו מדברים על החזון החינוכי של הקרן הקיימת לישראל, מצמיחים את דור מנהיגי המחר. איך הגענו לכל הדבר הזה? לפני 114 שנים. לפני 114 שנים יש קונגרס חמישי. אחריי יעלה ויבוא דוקטור אריה בן, שהוא היסטוריון הבית, והוא גם מנהל המוזיאון שלנו בקרן הקיימת. ודוקטור אריה בן אחרי זה ייתן לנו כמה זוויות מאוד מאוד מעניינות במה עבר להם בראש. אבל בקונגרס החמישי הם מתכנסים,
חמש פעמים לפני כן לא יוצא חר. אין כלום. ומה עכשיו עושים? איך מתקדמים? אומרים ב-1901 באותו קונגרס חמישי אי שם, לכו, תעשו ציונות מעשית. לכו, תכשירו את הקרקעות. מה זאת אומרת לכו תכשירו את הקרקעות? תפסיקו עם הדיבורים, אנחנו רוצים ציונות מעשית. ציונות מעשית זה לכו תעשו, ואל תחכו שיהיה מדינה ושנוכל לעשות, אתם הולכים לעשות. תזכרו 1901, ארץ ישראל, אין מדינת ישראל, מי חלם על המדינה שתגיע רק 46 שנים מאוחר יותר, וגם זה עם הרבה מאוד קשיים. מי חלם בכלל על איזה יישוב? אז יש כמה יישובים, יש קומץ של כמה עשרות אלפי משוגעים לדבר, ומקימים קרן, ולא סתם קרן, אלא קרן קיימת, ולא סתם קיימת, אלא לישראל. מה הם אמרו? אמרו, נקים קרן, שזה המקום שבו אתם תכשירו את הקרקעות, נאסוף כספים, עוד מעט נגיע לזה. אמרו להם גם שהיא, שימו לב טוב, מה היא? קיימת. זה עבר, הווה או עתיד? הווה. הווה, עכשיו. תמידי, הווה ממושך. אבל זה גם עבר. תראו איזה מילה חכמה. וזה גם עתיד, קיימת. איזה אדם אוכל פירותיהם בעולם הזה, והקרן קיימת לו לעולם הבא. והם אמרו, חבר'ה, לכו, תכשירו את הקרקעות. הם יוצאים לדרך, בדרך לא דרך, ספינות, דרכים שלוקח להגיע כמה חודשים טובים לארץ ישראל, אומרים לה, שכחתם משהו. צריך גם להכשיר את הלבבות. איך אפשר להכשיר קרקעות? בלי להכשיר לבבות. אומרים להם, בחיית, או כמו שאומרים החבר'ה בישראל, באמא שלך. איך? אז אמרו להם בדרך הבאה. המציאו את המכשיר הזה, שדוקטור אריה בן ירחיב עליו. חברים, זה הסטארט-אפ החינוכי של אז. הקופסה הכחולה. קראו לה, איך קראו לה? דה פושקה. דה בלו בוקס, אבל אם הולכים עוד אחורה בזמן, דה פושקה. ואם תגידו בבית להורים, או לשכנים, מה זה דה פושקה? אז הם יעשו את התנועה הבאה. ככה, משהו קרוב ללב, משהו שהם יחזיקו, ויגידו, וואו, איזה געגועים. אני מתגעגע למשהו שמזמן כבר כאילו שייך לדור אחר. זו הקופסה הכחולה, עליה מצוירת המפה של ארץ ישראל, ויציבו אותה בכל יום שישי על השולחן של המחנך, אותו מחנך יהודי אי שם בתפוצות, והוא ידבר על ארץ ישראל. אתם רואים את המפה הזאת? ככה פתאום יש מפה. שימו לב, היא מפה ללא גבולות. מי חשב אז על מדינה וגבולות? היא ארץ. אפשר גם לראות פה כל מיני דברים מעניינים, יותר מאוחר, העין ההתיישבותי ועוד דברים. אבל הנה הזדמנות חינוכית לדבר, ואם השיחה עלתה יפה, הרי שבסוף השיחה, במטבע המקומי, באמת אספו קרקעות וכך רכשו. עכשיו, מה זה הכשרת קרקעות? זה בעצם חברת האינטרסים של העם היהודי. חברת הפיתוח הגדולה ביותר בעולם היהודי. לטובת מי? קרן קיימת לישראל. שימו לב טוב, שגם אחרי 114 שנים, כשנשאל את עצמנו, אוקיי, מה זה אומר לנו? מה זה אומר לנו הסיפור הזה? אז הסיפור הזה ייקח אותנו למקום שבו ב-1927, שימו לב טוב, 1927, על גבעה ליד אפולה, בואכה הר תבור לא רחוק, יעלו על הגבעה הזאת אוסישקין, ביאליק, והם יכריזו על הקמת המשרד החינוך הארץ ישראלי הראשון להלן, תנועת המורים למען קק"ל. הגבעה הזאת תיקרא גבעת המורה. סוף סוף אתם יודעים מי זה המורה הזה, המורה של קק"ל. גבעת המורה, ושם יקימו בעצם את מה שלימים יהפוך להיות משרד החינוך. אם שאלתם את עצמכם מה עושים פה, בואו נעצור ונראה עד עכשיו מה למדנו.
בשנת 1897 נענו יהודים מכל העולם לקריאתו של הרצל, התכנסו בבאזל שבשוויץ ובאו אל הקונגרס הציוני הראשון. פרופסור צבי הרמן שפירה העלה רעיון מהפכני והציע שיהודים מכל העולם יקימו יחד קרן משותפת, קרן קיימת, שתשמש כלי להגשמת מטרותיו של המפעל הציוני ולגאולת אדמות ארץ ישראל. בקונגרס הציוני החמישי בשנת 1901 העלה הרצל את הנושא להצבעה. הצירים הצביעו כן, וקרן קיימת לישראל נוסדה ביום י"ט בטבת, תו ריש סמך ב'. הקופסה הכחולה הייתה אחד מהאמצעים ששימשו לאיסוף הכספים לקרן החדשה שנוסדה. פרוטה לפרוטה נאספו, כל יהודי תרם ככל יכולתו, והפרוטות הרבות אפשרו לקרן הקיימת לישראל להגשים את החזון. קרן קיימת לישראל גאלה אדמות, יערה, סללה, שקמה, נטעה וישבה. החלום ממשיך ומתגשם, וקקל ממשיכה לצבוע את הארץ בגוונים של חום, כחול וירוק. אז באמת הצבעים האלה, חום, כחול וירוק, כי לכאורה תגידו הכשרת הקרקעות, אז מספיק, אוקיי, רכשו קרקעות. הפכו את הקרקעות לקרקעות של העם היהודי. עכשיו, מה צריך לעשות עם הקרקעות? לבנות יישובים. עד היום, למעלה מ-1,150 יישובים, לאורך 114 שנים. פיתוח, דרכים, סלילה, נטיעה. רגע, אמרנו נטיעה? איך אפשר לשמור על השטחים הפתוחים? איך אפשר לעשות ירוק בלב למי שהוא חי בארץ ישראל? יערות. להלן היערות, הצבע הירוק בסמל של קק"ל. והכחול זה המים, כי אי אפשר בלי מים, מאגרי מים, ולעשות משהו שיהיה בעצם חיוני עד היום הזה. אז הנה עברנו 1927, שנות ה-30 ו-40. ושנות ה-30 ו-40 מובילות בעצם להקמת המדינה. מתי הוקמה המדינה? 1948. איפה הוכרזה המדינה? בתל אביב. איפה בתל אביב? רחוב רוטשילד, מספר 16. זה הסלון הפרטי של דיזינגוף. צינה ומאיר, מאיר ראש העיר של תל אביב, אומר, חבר'ה, בית קק"ל צפוף שם, בואו אליי. אבל אחת הדברים שחשוב לדעת מבחינה היסטורית, זה לא רק שהקרן הקיימת לישראל לאורך כל השנים, עד הקמת המדינה ומהקמת המדינה, ממשיכה ללוות ולהוביל, אלא שהכל נוהל גם באמצעות והבית של הקרן הקיימת לישראל שקיים עד היום, בחוב צבי הרמן שפירה, שעוד מעט נדע מי הוא, מדוקטור אריה בד, לא רחוק מדיזינגוף סנטר, וכשלחבר'ה אין מקום להכריז את המדינה, אמיתי, אין מקום, אין אולם ל-200 איש ויותר, מצאו את הסלון הזה, ואז הם ייצאו באותו יום שישי, אחר הצהריים, בטרמפים, במוניות וברגל, מוניות בריטיות, ממש בטרמפים, להכריז את המדינה ולחזור. אבל כששואלים איפה ההחלטות האלה התקבלו, מאיפה? איפה הם התקבלו? ההחלטה על השם ישראל. הרי השם הזה לקוח עוד מספר בראשית, אבל למה עכשיו ישראל? היו כאלה שהציעו יהודה והיו שמות אחרים. וכשהיה דילמה איך לנהל את המערכה הראשונה של מלחמת העצמאות, שמתחילה עוד קודם להכרזת המדינה שלב א', זה נוהל מבית קק"ל. וכל ההחלטות לגבי המדינה שבדרך מבית קק"ל. ואם חוזרים אחורה, סיימנו את הכרזת המדינה, לאן יחזרו? לאן? לבית קק"ל. הבית הזה עומד, ואני שמח לבשר שבעוד כמה שנים הוא יהפוך. בית קק"ל בתל אביב, אולם האספות. במקום זה נולדה למעשה מדינת ישראל. כאן התרחשו צירי הלידה. כאן התווכחו נציגי העם היהודי, האם להכריז על מדינה יהודית עם סיום המנדט בארץ, או להיכנע ללחצי העולם ולהמתין. כאן דפק דוד בן גוריון על השולחן בישיבת מועצת העם. כאן דיווחה גולדה מאיר שהמלך עבדאללה מצטרף לשאר ארצות ערב ויתקוף את המדינה הצעירה עם היווסדה. כאן סיפר משה שרת, ארצות הברית לא תתמוך בהכרזה על מדינה מיד עם יציאת הבריטים, היא מבקשת לחכות ולייסד שלטון נאמנות. ולמרות כל זאת, כאן החליטו נציגי העם. כאן ניסחו את פקודת יסוד המדינה. כאן אישרו את הנוסח הסופי של מגילת העצמאות. כאן קבעו, נכריז על הקמת מדינה יהודית.
ושמה יהיה ישראל. ובלב רוטט, ביום ה' באייר תש"ח, מביתה של קרן קיימת לישראל, שציירה את פניה של המדינה שבדרך, שישבה ונטעה ובנתה את הבסיס להקמתה, יצאו המייסדים אל טקס ההכרזה. מזל טוב, המדינה היהודית נולדה. ואני שמח לבשר לכם שעוד מעט, כאמור, אריה יעלה, הוא מנהל המוזיאון, הוא מקבל קבוצות היום מהארץ ומהעולם של צעירים ומבוגרים, וגם המקום הזה ישנה פניו בשנים הבאות כמקום המרכזי, מוזיאון ומרכז חינוכי לנושא של מנהיגות. מצמיחים את דור מנהיגי המחר, מנהיגות, קבלת החלטות בתנאי אי-ודאות. אבל אני רץ קדימה ורץ לאבני הדרך, ובאבני הדרך אנחנו רואים שמדינת ישראל בת 13, 1961, שנה מעצבת בתולדות מדינת ישראל, כי זאת השנה שקוראת את החברה הישראלית, כי אייכמן נתפס שנה קודם לכן, מובא למשפט בישראל, והחברה הישראלית מתחילה לדבר, במילים אחרות מתחילה להוציא, אבל היא גם בר מצווה, 1961. ובר מצווה זה השלב של המעבר בין להיות ילד ללהיות נער, ולהתחיל לעמוד על דעתך. ומדינת ישראל שעומדת על דעתה, מבינה שהקרן הקיימת לישראל היא הזדמנות, ולכן עושה איתה הסכם, אמנה, שבימים אלה מסתיימת, ייתכן ותחודש, ייתכן ולא. אבל השאלה היא איך מסדירים ומנהלים את כל ענייני הקרקעות והיערות והחינוך הציוני והחיבור בין העם לארצו. כך או אחרת, אנחנו מגיעים לשנים הללו, ובשנים הללו הקרן הקיימת לישראל, שממשיכה לעסוק בהכשרת הקרקעות, להיות חברת האינטרסים של העם היהודי, ולהמשיך ולפתח את מדינת ישראל, את הפארקים ואת הדרכים ואת היערות ואת מאגרי המים ואת הסינגלים ועוד ועוד ועוד, באמצעות המרחבים והיערנים ועובדי הקק"ל המסורים ואנשי אגף החינוך, וכולם גם יחד, מסתכלים על הצד הפיזי מצד אחד, ומצד שני על הצד הערכי, הצד הרוחני. אי אפשר לבוא ולדפוק בדלת לתורם בארצות שלכם או גם בישראל בלי לרגש אותו, בלי להגיד לו זה שייך לך, זה שייך לכולנו. פה ההזדמנות להדגיש ולחבק איתנו את אחינו הדרוזים שנמצאים גם איתנו, מגיע להם בהחלט מחיאות כפיים. שכרתו את ברית החיים עם מדינת ישראל, ובמסגרת זו גם עם הקרן הקיימת לישראל. ואני רוצה להגיד שלאחרונה, בשקט ובצנעה, חיברנו גם את המגזר הערבי, יחד איתנו, לחבר בין אדם לסביבה. חברים, זה של כולנו, והקרן היא קיימת לכל ישראל, וזה צו הציונות. ציונות מעשית, בהחלט. תודה. אני חוזר, כששאלנו את עצמנו, מצמיחים את דור מנהיגי המחר, איך עושים את זה הלכה למעשה? איך אתם עכשיו תחזרו הביתה, לעיר, לכפר, ליישוב בישראל, במרכז או בפריפריה, ובכל הארצות שנמצאות איתנו, איך עושים את זה? קרן קיימת לישראל, החזון החינוכי, זה תוביל ותעצים את הקשר בין העם לארצו, באמצעות חינוך ערכי וטיפוח מנהיגות מעשית בארץ ובתפוצות. האתגר של כולנו, חינוך למנהיגות מגשימה. אנחנו צריכים להיות אלה שמאצילים, עם כל הקושי שלנו, כמו על יהושע בן נון, ואנחנו מאצילים ונותנים לתלמידים שלנו, ובונים את המורים שלנו. אם אנחנו מנהלים, נבנה את המורים. אם אנחנו מדריכים, נבנה את אנשי ההדרכה שלנו. אם אנחנו בבתי הספר, נבנה את הצוות החינוכי. ונכשיר אותו להכשיר, כמובן, את הנוער בישראל ובתפוצות, תפקידה של הקרן הקיימת לישראל. עוד אחד? כי הכל, הכל, הכל בשביל הארץ. הכל בשבילים של הארץ. והכל למען הארץ. קרן קיימת לישראל, יש לה רק מטרה אחת, לישראל. לאחרונה, בשנה האחרונה,
ידענו שנה מורכבת, כי יש אי אלו גורמים שמצאו לנכון לתקוף את הקרן הקיימת לישראל. הקרן הקיימת לישראל, אחת העקרונות בפעולה שלה, זה לפעול למען ישראל ויחסית בצנעה. לא כל דבר יהיה בראש חוצות, למרות שאי אפשר להסתיר את היערות ואת הפארקים, אבל את העשייה שמאחורי זה. ובשבוע שעבר, כשנדמו לראות כולם את הדוחות הכספיים, פתאום ראו שהכל מושקע בישראל. הוא מושקע בכם. הוא מושקע בעם היהודי. הוא לא מושקע במשהו אחר. ולשם הכל הולך ומנותב. אני מניח שעכשיו, בשלב הזה, יש כאלה שנמצאים עם הלסת עדיין פתוחה, ומנסים לאט לאט לחבר את השפה העליונה לשפה התחתונה, ואולי עוד ייקח להם זמן. כי כמו שאמרתי, הכל בשבילים של הארץ, אבל הכל גם למען הארץ, ואין לנו ארץ אחרת. אני מבקש לקראת סיום לומר מה אנחנו מצפים מכם. איך הפעולה החינוכית בארץ ובתפוצות, איך אתם תוכלו לקחת את החוויה שתחוו, את הכלים המצוינים שהכינו, וזו פה ההזדמנות להגיד תודה ענקית לחני ולכל הנהלת אגף החינוך, שמובילים את הכנס הזה כבר כמה חודשים. ואני רוצה להגיד לכם שאם אתם תיתנו בסוף פידבק שצריך כנס כזה, אז אנחנו נתכנס פעם בשנה או פעם בשנתיים, ונעשה כנס כזה שכל העולם נראה אותו ונחוש את הסולידריות האמיתית, את ההדדיות האמיתית. תודה. התהליך החינוכי, הכל חיבור לישראל. התרגשתי מאוד להיות במקסיקו ולראות את זה, ובפנמה, ובארגנטינה, ובארצות הברית, ובכל מקום בעולם. לראות, חברים, עוד כמה דקות, לראות את החיבור הזה. הפעילות התחייבת להיות משהו מעשי של ציונות מעשית, כי זה המנדט של הקרן הקיימת לישראל. אנחנו לא הולכים להחליף את שיעורי הגיאוגרפיה וההיסטוריה, למרות שאנחנו עם הרבה מאוד גיאוגרפיה והיסטוריה, כי הקרן הקיימת לישראל אלה אבני הדרך של הגיאוגרפיה וההיסטוריה של מדינת ישראל, ארץ ישראל, והפכה להיות מדינת ישראל. רגע משמעותי, רגע משמעותי, כשאתה אומר מה בפעילות הייתי רוצה שיהיה הרגע הכי חשוב, הכי משמעותי, שהחניך ייקח את זה איתו, והוא יגיד וואו, את זה אני זוכר. שיח ושיתוף. אנחנו בעצם, השילוב של הכל ביחד, אם תהיה פעולה משמעותית, אם זה פעולה למען הארץ, לפעמים זה לכתוב מכתבים, לפעמים זה יכול להיות לאסוף תרומות, לפעמים זה קשר וסולידריות כמו שעשינו, ולא רק בעיתות מלחמה, כמו בצוק איתן, שהיו מכתבים שהגיעו מאוסטרליה ומקנדה ומשאר המדינות ליושבים במקלטים, כשמי שנתן זה מדריכי קק"ל שעשו פעילויות בתוך המקלטים עם יישובי הדרום, והנה סולידריות ערכית של העם היהודי שבא במיטבו. אז לא צריך חלילה לעיתות מלחמה, אפשר גם ורצוי בעיתות שלום, לעשות משהו מעשי, לבנות, לעשות משהו מעשי, גם מהתפוצות, וזה הרבה יותר מאתגר בתפוצות, ובארץ, ולשאוף בתפוצות, להביא אותם לארץ כל חניך שיגיע, צעיר או מבוגר, לכוון אותו, שהוא חייב להגיע לארץ במוקדם ובמאוחר באחת התוכניות שלנו או שאנחנו שותפים בהן. בשביל שהוא יחווה חוויה אמיתית, כי יכלנו להעביר את התכנים של הכנס הזה באינטרנט, אבל אין תחליף לפגוש אתכם בצורה בלתי אמצעית. ואם הוא יעביר את החלק הזה, הרי שאנחנו נרגיש כולנו שייכים ושותפים. הפעילות בארץ כולה תהיה עם ציונות מעשית, דהיינו לנקות שביל, לצבוע, לגזום, לסדר, אחרי שריפה או למנוע שריפה, ועוד ועוד פעולות קטנות, רבע שעה, חצי שעה, שעה, אבל פעולות של בסוף של מנהיגות שהנוער יוביל אותם, נדבר עליהם אחרי זה, ואם נדבר עליהם אחרי זה, החוויה החינוכית תהיה הרבה יותר משמעותית, ונוכל לעשות איתה משהו, כי כמו שאמרתי, הכל בשביל הארץ. יש לנו מגוון עצום של תוכניות. אתם תחשפו אליהם, חלק מהם אתם תחוו. אפשר לעשות הכל, אבל כמו שאמרתי, אין תחליף ללעשות אותם בשביל הארץ או לעשות אותם בארץ עצמה. אז לכן בעניין הזה אני רוצה יותר מלהזמין אתכם ולראות את הפעילות הערכית, אם זה דרך הרגליים,
אבל זה לא עוד חברת טיולים. זה חברה שתעשה, הקרן הקיימת לישראל כחברה, היא תעשה את זה רק בדרך של ציונות מעשית, כי אחרת אין שום ערך מוסף לאותה פעילות חינוכית, כי אין לנו עניין לעשות עוד 200 ימי טיול או 400 ימי טיול, למרות שאנחנו עושים את הדרך הזאת, אבל הטיול הוא אמצעי חווייתי בלתי רגיל לחבר בין העם לארצו. יש לנו פעילויות חינוך של ניידות חינוכיות, גם בארץ ולפעמים גם מגיעות לעולם. כיתות פתוחות שמובילות קבוצות המנהיגות מתוך בתי הספר, לפי הרשויות המקומיות, אני מקווה שבקרוב נגיע ליותר ויותר מקומות, בשלב הזה ליסודיים, מדלת עד וב. יש לנו גם את אתר האינטרנט, שהייתי רוצה שכולכם תכירו אותו, שכולכם תשתמשו בו, אתם תעברו עליו גם הדרכה, תפגשו את אהרון, ראש מחלקת התוכן והפדגוגיה, שתוכלו לשמוע איך התוכניות האלה באות לידי ביטוי במרחקים של עשרות אלפי מיילים מפה, ואיך אתם תוכלו להשתמש וממש להחיות עד כמה שניתן את הפעילות החינוכית חווייתית, כי כשתיתנו לחניך, למודרך, צעיר ומבוגר, תיתנו לו חוויה, אין לזה תחליף. מרכזי שדה, פעילויות עם בית הספר אלכסנדר מוס, חוגי הסיירות, המוזיאון של קק"ל, פעילויות בפריפריה, מעוף ואציל, ניידות חינוכיות, ערכות הפעלה, סיורים וטיולים, אינטרנט ועוד ועוד. אני מבקש לסיים, לבוא ולראות את הכל הפעם דרך המשקפיים של הקרן הקיימת לישראל. אנחנו נראה איך קק"ל בא לידי ביטוי קצת במספרים. שתהנו. הרי אתם עכשיו השגרירים שלנו, של כולנו, נכון? אז אם אתם השגרירים שלנו ועכשיו אתם יוצאים מפה, כמו שהייתה תנועת המורים למען קק"ל, אתם המחנכים של קק"ל, אז הרי לכם הנה התחברות לעשייה בשטח. קק"ל במספרים. אפשר להצטרף, מי שמכיר את השיר, שמחה. להגיד, כמו שפתחתי ואני פה מסיים, אני מאוד מתרגש. אני מתרגש לראות אתכם, מתרגש לראות אתכם שותפים, לראות אתכם חלק מהעשייה של הקרן הקיימת לישראל, ותזכרו, המבחן האמיתי בידיים של כולנו. ואתם יוצאים מפה, תצאו מפה בעוד 3 ימים, 5 ימים,
ואתם תבחרו איך להעצים את הסיפור. כי קרן קיימת לישראל היא שייכת לכולם. מרגש אותי לראות את כולם מהעולם ומישראל, מקרוב ומרחוק שבאו. אגב, רוצה לומר שלום ותודה גם לרובן ולפינו שבאו מצרפת. ולומר לכם אחרונים חביבים, אתם כולכם, להגיד לכם חברים, באמת תודה רבה, כי הכל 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 בשביל הארץ. שיהיה בהצלחה לכולנו.